אתם מאזינים לוותיקאסט, הסקטים של ותיקים. ברוכים הבאים לבשביל החיים. אני לאה ולדמן, ובכל פרק נצא אל שבילי החיים, ונפגוש אנשים שיש להם סיפור, דרך ומסר שיכולים לגעת בכולנו. היום אני מארחת את ניר קובי מזיכרון יעקב, איש החברה החרדית, איש של חיבורים שפועל שנים ליצירת קשרים בין קהילות שונות, יזמות חברתית ועשייה למען החברה הישראלית. ניר נשוי לאתי, אבא וסבא, גדל בבית מאוד מיוחד שבו אביו טייס שחיפש משמעות לחיים. אביו חזר בתשובה במהלך שירותו הצבאי, ואימו זיכרונה לברכה לימדה את המשפחה שיעור חשוב על איזונים ועל היכולות לחבר בין עולמות. ואולי דווקא משם נולדה המתנה הגדולה של ניר, היא היכולת להכיל, לגשר ולחבר בין אנשים, בין קהילות ובין תפיסות עולם שונות. אז בואו נצא יחד למסע של שיחה על זהות, חברה, יהדות, נתינה ואנושיות. אות ומתחילים. ניר, כשאתה צריך להציג את עצמך במשפט אחד, אני הייתי רוצה לדעת מי אתה, ניר קובי, הרי גדלת בבית שחיבר בין עולמות שונים. איזה שיעור הכי משמעותי קיבלת מהוריך? אתה הרי מרבה להשתמש במושגים חיבורים. מה המשמעות של חיבורים עבורך? טוב, שלום לאה קודם כל. שלום, ברוך הבא. אני חושב הגדרת את זה נכון, את הבית שבו גדלתי, בית של חיבורים, בית של אנשים, בית חיבורים בין אנשים, חיבורים למורשת, חיבורים לישראליות, חיבורים לחיים, וחיבורים בין האנשים, שזה אני חושב הדבר המיוחד, והמשמעות של זה ממש דרך חיים. דרך החיים שבעצם פה טמון הסוד והאוצר של החיים, אותם ניגודים, אותם חיבורים שאנחנו חושבים לפעמים שהם לא מסתדרים אחד עם השני, דווקא שם טמון האוצר, והחיבור הזה בין אנשים, דעות שונות, קצוות שונות, מורשת, יהדות, מבחינתי, אני אומר, וחיי המעשה, קדמה, טכנולוגיה, הכל ביחד, לדעתי, זו המתנה הגדולה וזו הדרך חיים. ניר, אני יודעת מידע אישי מה שנקרא שאתה פועל בזירות חברתיות רבות. האם תוכל לספר לנו על הפרויקטים המרכזיים שאתה מוביל היום? פרויקטים, יש את העיסוק באופן כללי ויש התנדבויות ופרויקטים נוספים שאני משתדל שזה פרויקטים של אחדות עכשיו, פרויקטים של התנדבויות עם עזר מציון, אז זה שוב נושאים חברתיים, התנדבותיים, שמחברים בין הרבדים בפאזל המיוחד של הגוונים בעם ישראל. וכשאתה אומר לי אחדות, אז אתה בעצם מאמין שניתן ליצור אחדות גם עם שונויות רבות? אני חי בזה, אני לא רק מאמין, אני חי ומשתדל ליישם את זה ביום יום, גם שזה נראה לפעמים ישנם אתגרים, דווקא צורת חיים של לדבר והידברות והבנה, הקשבה, אני חושב שמייצרת את החיבורים, וגם שמגיעים לאי הסכמות, וקיים, זה ברור שיש אי הסכמות, אבל מתוך כבוד הדדי, כל אחד נותן לשני את המקום, את התקווה, את הצעד שבו אני יכול לבוא לקראת, זו הדרך. נייס. ניר, מהו תפקידה של הרשות לפיתוח חברתי-כלכלי בחברה החרדית?
יפה. יש דברים חדשים יפה. שקורים עכשיו? כן, יפה. זה עוד פרויקט חדש בשנה האחרונה שהתעסקתי בו. תחומים שחשוב באמת לקדם בחברה הכלכלית, בחברה החרדית מבחינה כלכלית, מחשבים, פיננסים, לימוד פיננסי, לימוד אנגלית, מדעים, מוגנות, תחומים כאלו שבעצם פחות נמצאים במוסדות הרשמיים החרדיים, ובתור לימודים של אחרי צהריים, לימודי ערב, זה נותן השלמה, ואני חושב שזה דבר שהוא חשוב גם לחברה החרדית וגם בכלל לכל החברה הישראלית. נכון, אני בטוחה שזה חשוב, ונשאלת השאלה, החברה החרדית היא חברה די סגורה. היא לא פתוחה לתחומים האלה, לדיסציפלינות האלה. איך הם הולכים לקבל את היוזמות החדשות של לימודים שמעבר ללימודי התורה? אז שוב, הדברים נעשים קודם כל בתיאום, גם עם הקהילות וגם עם ראשי קהילות, עם רבנים, בצורה מותאמת, ולכן זה מתקבל לא רק ברצון ובברכה, ממש בעצמה, הייתי אומר, ואנשים שמחים, ושוב, הדבר בא לא רק מקומי, דרך אגב, בזיכרון, אני שומע על זה, על עוד מקומות בארץ, ושוב, כאשר עושים את זה בהתאמה, בתיאום עם ראשי הקהילות, בתיאום עם מנהלי מוסדות, בתיאום עם הרבנים, אז שוב, זה בא מתוך הקהילות, זה בא כצורך מתוך הקהילה, בצורה מותאמת, בצורה מובנית, רק ברכה יוצא מזה. זאת אומרת שאם אני מבינה נכון, יש איזשהו ערוץ שדרכו מתקבלות ההחלטות, ודרכו יש סיכוי יותר גבוה שזה יתקבל בחברה החרדית, בעיקר שזה מגיע מהרבנים. כן, זה ועדות היגוי מקצועיות, קודם כל של אנשי מקצוע, של אנשים מהמועצה, מנהלי המחלקות במועצה, זה הכל בתיאום, עם חינוך, עם רווחה, הכל בתיאום, ויש את הוועדת היגוי בתוך הקהילה החרדית. זאת אומרת, יש את הגורם המקצועי ואת הגורם הקהילתי, והחיבור ביניהם יוצר לדעתי בצורה מושלמת פריצת דרך משמעותית, אני רואה את זה שנתיים האחרונות, פריצת דרך משמעותית. אצלנו בשנה האחרונה, אבל זה כבר התחיל לפני שנתיים. אז אני אגזים אם אני אומר שאולי זאת הפורמולה שיכולה לפתוח לנו ערוצים נוספים להתקרבות בחברה הישראלית, חרדים, חילונים ודתיים ובכלל. יכול להיות שהפורמולה הזו ממש שווה. לחלוטין, וגם הפורמט שלה הוא נכון מאוד. מתוך תיאום יוצאים דברים נהדרים. תראה, אנחנו מדברים על קירוב לבבות, ותראה, דיברת על אחדות, על פרויקט מדהים שאתה מוביל בעצם לגשר בין אנשים עם דעות שונות, מחשבות שונות, אמונות שונות, אבל תראה אותנו, אני באה מעולם החילוני, אני מאמינה, אבל אני באה מעולם החילוני, ואתה מגיע מהעולם החרדי. מה לדעתך מאפשר בינינו את המפגש הזה, את השיח הזה, את החיבור בינינו, את האפשרות לשאול, לקבל תשובות, לבנות סיפור? אני חושב שזה המהות האמיתית, המהות האנושית, הזה שכולנו יהודים, כולנו מחוברים, כולנו בני אנוש, דרך אגב, שזה לאו דווקא יהודים, אבל זה עיקרון שהוא נכון לכולם, על אחת כמה וכמה שאנחנו מתבוננים מעבר לסטריאוטיפים, ללבוש, לדעות פוליטיות, אנחנו מתמקדים בנשמה, בבן אדם שעומד, במהות. הייתי אומרת בניצוץ האלוהי. ניצוץ אלוהי לגמרי. שקיים אצל כולנו. היעלום הזה, נכון? מחובר לגמרי. זאת אומרת, אתה מוריד את הראשי הרקע כמו לבוש, כמו דעות, כמו אמונות, ובעצם דוך לבן אדם פנימה לנשמה של הבן אדם. ואז אתה אומר בעצם למה לא להתחבר? כולנו יהודים. זה לא למה לא, זה ודאי כן, זה מגנט, זה מיד מתחבר. נכון, לגמרי. אני יודעת שאתה עבדת או עדיין עובד בהתנדבות עם אסירים. אתה עושה שם מלאכת קודש, מה שנקרא, עוזר לאנשים לחזור חזרה לחברה.
מתוך הפעילות הזו שלך עם האוכלוסייה הזאת, יש לך איזה סיפור שריגש אותך במיוחד, שיכולת לעזור לאדם שסרח, שאיבד דרך, לחזור לחברה? קודם כל, כן, זה עוד תחום מרתק, שאני משתדל לדגום אותו גם. שיקום אסירים, אני אדגיש שהוא בא מהפן התורני, זה בעצם הייחודיות של השיקום, שהוא גם קהילתי, גם לחבר לבית כנסת, לחבר לשיעור, זאת אומרת, יש פה משהו שהוא מוכיח את עצמו כחלק שיקומי שחסר לדעתי, כן? חסר לא נמצא בתהליכי שיקום אחרים, ופה יש יתרון גדול מאוד, וכמו שאת אומרת, כן, נתקלים בדברים מרגשים. אני זוכר שהיה בחור שנעצר, היה עצור כמה שנים על ניסיון רצח, וחששתי, אמרתי בכלל, אני לא יודע אם זה תחום שאני יכול לגשת אליו. בסוף החלטתי כן, למה שנקרא, בוא ננסה. וזה היה אחד הסיפורי הצלחות, סיפור הצלחה, בן אדם שעובד היום באופן סדיר, באופן מסודר ממש, משתתף בשיעורי תורה, משתתף בבית כנסת, דרבנתי אותו גם להכיר, לצאת להיכרויות, ועומד להתחתן. וואו, הצלת נפש. כן, וכמו אבל רק חשוב להגיש שזה לא בא מתוך שיפוטיות. אנשים, הרבה אנשים מתוכם זה אנשים של, הייתי אומר, מעידה חד פעמית או זה, וצריך מאוד לבוא בעין טובה ובעין חיובית. זה חלק מהעניין של השיקום, שאנשים מרגישים, אם אתה בא בתור בגובה העיניים, ורואה שוב את הבן אדם, את הניצוץ האלוהי שבו, ואת הייחודיות שלו, ואת היתרונות שלו, וזה גם חלק מהעניין, לבוא מהצד, להסתכל על הצד הרוחני של הבן אדם, ולהבין שכל בן אדם יכול להיות לו רגעי כשל, וזה יכול לקרות לכל אדם באשר הוא אדם. אני חושב שאנשים מרגישים את זה, שאתה בא אליהם באווירה כזאת. אני רגע רוצה להתמקד על הסיפור הזה, כי אתה אומר שהאיש הזה, נדמה לי, רצח? ניסיון, הוא לא הצליח לו. לא הצליח לו, מזל. ניסיון לרצח. אני שואלת, איך אתה מצליח, נגיד אם אני הולך לדבר כזה, אז איך אתה מצליח להוריד את ראשי הרקע ולהגיד, איך אתה מצליח לחשוב, או להיפטר מהמחשבה, שהוא בא עם כוונה לא טובה, לפגוע במישהו אחר? כן, דילמה. אין ספק שזה היה מרתיע, מבחינתי. זה היה מחסום שלקח לי זמן לעבור אותו, אבל שוב, כשאתה מבין שכל אדם, אנחנו רואים בכביש, כן? אדם עקפו אותו, אדם תפסו לו חנייה, מוציא סכין ודוקר, או מתחיל, אפילו בלי סכין, הוא צורח והוא יכול להרים יד. אז אנחנו מבינים שאנשים לפעמים, לצערנו, יכולים מחוסר עבודת המידות, בסדר, אנחנו לא עכשיו ניכנס פסיכולוגית לכל מה שקורה פה, כן? או בפייסבוק, לא משנה. אנחנו רואים את האנשים מאבדים שליטה, רואים את העיקרון הזה. יש אנשים ואתה אומר, אוקיי, הבן אדם כשל. זה, לצערנו, אני אומר, צריך גם להיות מודע לטבע האנושי. זה גם חלק מהעניין. הטבע האנושי, כן? אדם יכול לגנוב, אין אדם שהוא חסין, אין אדם שהוא חסין מרצח, אין אדם שהוא חסין מניאוף, אין אדם, 10 הדיברות נאמר לכל אדם באשר הוא אדם. לא משנה אם קוראים לו משה רבנו, יהושע בן נון, דוד המלך, ממש לא משנה. או משה או אהרון, או אין, זה ממש לא משנה. ולכן, מתוך שאנחנו באים בגישה הזו, אנחנו מבינים שיש כשל לאדם, התנ"ך מלא כשלים. אין דמות אחת שהיא חפה מאיזושהי טעות. לא קיים. כן. מהאדם הראשון עד לא קיים. ולכן אומר, הכל בסדר. מה זה בסדר? זו הדרך. צריך לתקן. צריך לתקן, להיות מודע לחולשות האנושיות ולתקן. ולכן זה היה הגישה שנקטת. מולו. כן. כן. אני רוצה להעלות עכשיו נושא שללא ספק
נמצא בציבוריות הישראלית, והוא גיוס, אבל אני רוצה להרחיב, לא רק גיוס חרדים, בואו נדבר על גיוס כללי, גם של חילונים שאולי לא מתגייסים, גם של צ'רקסים, גם של דרוזים, גם של מוסלמים, וזה לא משנה, לא חייבים כולם להתגייס לצבא, יכולים גם לעשות שירות לאומי בתוך מוסדות בארץ. אבל אם אני אתמקד, כי אתה בא מהעולם החרדי, אז הנושא גיוס החרדים אכן נמצא בלב השיח הציבורי הישראלי, ומעניין אותי לשמוע איך אתה רואה את הנושא הזה, מה אתה חושב מה קורה היום ומה לדעתך יקרה מחר? זו שאלה מאתגרת, כי אין ספק שהיום זו אחת הסוגיות הבוערות ביותר, והייתי אומר כואבות ביותר בחברה, אולי הכואבת ביותר, אפילו הייתי מגדיר. ישנן בעיות דרך אגב יותר אקוטיות ויותר מסוכנות, ויותר בעייתיות, אבל זה לא הנושא. לפעמים שיש סוגיה כואבת וקריטית, אז כרגע קריטי לטפל בה. אז אני חושב שקודם כל אפשר לפתור. איזו התחלה מצוינת. כן, אני גם מאוד אופטימי. אם שאלת מה יקרה, אני מאוד אופטימי. יופי. אז אפשר לפתור, והייתי אומר שאני מדבר על העיקרון. כן. קודם כל העיקרון, לשבת ביחד ולחשוב על מה מסכימים. להתחיל בזה. אם אנחנו נלך על המוסכמות, לדוגמה. אני רק אשאל שאלת ביניים. זאת אומרת, אם אתה אומר נשב על המסכימים, אז אתה מעריך שאנחנו יותר מסכימים מאשר אנחנו לחלוטין. פחות. לחלוטין. אני חושב שההסכמה אפילו בבעיה הבוערת והכואבת, הכאובה הזאת, שזה נראה לכאורה אי אפשר לפתור, באמת הפתרון יבוא מהשטח, דרך אגב, יבוא מהשטח, אבל אפשר לפתור, כי אם נשב ביחד וננסה לצמצם במה אנחנו מסכימים, חרדים שעכשיו לומדים, לדוגמה, הולכים לאקדמיה, יוצאים לעבודה, האם החרדים, ההשקפה החרדית שאומרת שלימוד התורה והתפילה המגינה, ובעצם זו מהות העם היהודי אלפי שנה, וזה מעוגן במאות מקורות, האם עליהם זה גם נאמר? אני חושב שהחרדים מסכימים שלא. וממילא החובה עליהם, קודם כל נתחיל עליהם, החובה להתגייס. וזה רוב הציבור, רוב הציבור החרדים. כמה שלומדים זה מיעוט, גם בציבור החרדי. אז בואו נתחיל ברוב ונפתור. אחרי זה נוכל לצמצם, גם אלו שלומדים, נוכל לבדוק מה אפשר לעשות בחופשות, איך אפשר לעשות בתוך חברה חרדית, בתוך החברה, בתוך הקהילה, כמו שהזכרת, פתרונות כאלו של גופים, גופי הצלה, גופי עורף. ואפשר להגיע לזה וליצור מסגרות בתוך הקהילות, גם אפשרי. והאם אנחנו לא מסכימים שצריכים להיות גם קבוצה שמשמרת את החוכמה היהודית, את כל ארון הספרים היהודי העצום הזה, שבאמת אם לא מתמסרים אליו, לא מגיעים אליו, כולם מסכים, לדעתי, רוב, אני אגיד רוב, גם בזה רוב הציבור החרדי או הציבור הישראלי מסכים. ודרך אגב, לדעתי שוב, רוב הציבור החרדי מסכים בהרבה מאוד תחומים. זה שאנחנו נתקלים כרגע בבעיות משפטיות ופינות ובעיות בירוקרטיות מול הצבא או טכניות, הכל פתיר. ולמה אני אופטימי? כי אני חושב מתחילה להיות תנועה בשני הצדדים. בשני הצדדים. גם הצבא בא לקראת, מתחיל להבין שצריך לייצר מסגרות שיתנו ביטחון לציבור החרדי, שהוא יכול להיכנס חרדי ולצאת חרדי, תן ביטחון, תבנה אמון, יש צעדים קטנים, אבל ישנם צעדים, וזה מה שצריך, צעדים, ויש צעדים מצד הציבור החרדי גם, ישיבות הסדר חרדיות שנפתחו 15 מסלולים ייחודיים, אז אני חושב שהדברים האלה יגדלו והתפתחו, ושני הצדדים יגלו כמה שזה טוב לשני הצדדים. תהליך. אז תראה, בעצם הבאתי לך עוד איזשהו
נדבך, עוד איזושהי הוכחה שהיא כן מדברת אל החרדים ולדתיים, והיא באה מהתנ"ך, ורציתי להביא את גדעון השופט כדי להראות ולהוכיח שהנה, בתנ"ך זה כבר קרה. הסיפור של גדעון השופט במעיין חרוד, שהוא בעצם הולך לגייס את הטובים ביותר, אגב, לא את אלה שלא לומדים נגיד, את הטובים ביותר, והוא מעמיד אותם במבחנים. ומתוך 32,000 חיילים, אני לא ארחיב בכל הסיפור, אבל בסוף הוא נשאר עם 300 חיילים הכי חדים והכי טובים. כדי לנצח במלחמה מול מדיין, בעמק יזרעאל, מעיין חרוד. שדרך אגב, גם הגדעונים נמצאים, כמו שדיברנו קודם, בזיכרון, וגם בצבא, וגם יש יישוב גדעונה. אבל אני חושבת שאין לי מה, אני לא צריכה לשכנע אותך, כי לא רק אותך, את האוכלוסייה השלמה, שבעצם מבינה שאנחנו חייבים בעצם לשלב ידיים, כי יש לנו יותר הסכמות מאשר אי הסכמות. אז הבאתי את הסיפור הזה, הוא נשאר כסיפור, כי אנחנו לא הולכים... אני מסכים דרך אגב לעיקרון, ויש עוד ראיות למה שאמרת, אבל זה נכון, רק שוב, אם אנחנו רוצים לפתור פרקטית, זה חלק אומנות פתרון של קונפליקטים, זה באמת למצוא את נקודת החיבור. אז לכן, בעניין הזה לא הייתי מתנגש, הייתי אומר, בעקרונות של אחד של השני, אלא ניסיון לראות על מה מסכימים, איפה נקודת החיבור וההשקה, ואותה להרחיב לשני הצדדים, וזה התהליך. אני רק אוסיף ואומר שזה לא רק מול החרדים, כן. יש לנו אוכלוסיות נוספות בארץ, נכון. שאין ספק שיכולות לקחת חלק ולעמוד בנטל שרובץ על כולנו, וזה יעזור לכולם בסך הכל. נכון, בהחלט, וצריך את התמריצים ואת מה שנקרא את ההטבות, לדעת לתגמל את אותם... מי שעושה. בדיוק, זה גם חלק מיצירת תמריצים והטבות ושלילת הטבות אקסטרה, מה שהמדינה יודעת לתת. אז גם צריך לבנות את זה בצורה כזו. אני חושב שזה חלק מהתהליך. זה יכול לעבוד. לגמרי. אז אשאל אותך שאלה גדולה, אז מה לדעתך האנושות הכי צריכה היום במקרו, אולי במיקרו, אם תרצה להתייחס? האנושות צריכה אנושיות. כאילו, מה קרה לאנושיות שלנו? כן. לאן היא נעלמה? כן, זה העניין, אין ספק שזה אתגר של כולם, אתגר של המכונות, מה שנקרא, והטכנולוגיה והקצב, ואיפה שאנחנו, זה אתגר של כל האנושות, לחזור לראות את האנשים בעיניים, והעיניים כתוב שזה ראי הנפש. כן, אז בדיוק, לחזור פנימה. אבל העולם הולך לדיגיטלי, למסכים, לבוטים, אנחנו קצת בבעיה בעניין הזה. אבל... זה גם קונפליקט שצריך לדעת איך פותרים אותו. איך להשתמש בו. איך להשתמש נכון. כן. אבל אם הייתה לך אפשרות כלשהי להכניס איזשהו הרגל אחד לכל בית בישראל, מה היה ההרגל הזה? אני חושב שהקבלה, לקבל אחד את השני ולהקשיב, ההקשבה, הכבוד אחד לשני, זאת אומרת, משהו של יותר העניין של האיחוד וסובלנות אחד לשני, זה אני חושב שמשהו שהוא יסוד מאוד גדול. ואיזה מסר היית רוצה להשאיר לילדים, לנכדים ולדורות הבאים? את המורשת המיוחדת של עם ישראל, המורשת שלנו שבעצם המיוחדת, המורשת היהודית שלנו, וכתוב שאיזוהי דרך ישרה שיבחר האדם, שהיא תפארת לו מעושיה ותפארת לו מהאדם. זאת אומרת, תפארת גם מול הקדוש ברוך הוא, וגם תפארת מול האנשים. זאת אומרת, שיהיה לך, תלמד שיש דרך שביל זהב, שבעצם אתה צריך לזכור את כל המכלול, גם הרוחני, גם האנושי, גם את הסביבה שלך, וככה לשמר את המורשת היפה היהודית, מתוך היופי שלה, מתוך הייחוד, מתוך לראות את כל המכלול. אז אם הייתי שואלת אותך, זה מקסים, זה יפה, זה חזון ראוי, איך היית מיישם את זה?
זה דרך חיים, זה דרך חיים, וצריך לדבר על זה, וצריך להציף את זה. צריך כל הזמן להציף את זה, ולהראות דוגמה אישית. זה חלק מהעניין. ואנחנו ככה קצת לקראת סיום, ואני הייתי רוצה לשאול אותך עוד שאלה אחת. לא היית יכול לתלות שלט ענק שרואים אותו מכל זווית ומכל פינה, שכל העולם יראה אותו. מה היה כתוב עליו? אני ואתה נשנה את העולם. וואלה. אריק איינשטיין היה מבסוט. היה אפשר לתת קרדיט. כאילו, אתה הכי מאמין בזה. כן. אפשר לשנות. אז לפני שניפרד, אני רוצה להשאיר את המאזינים עם מחשבה. איזו שאלה היית רוצה שכל אחד ישאל את עצמו לאחר שהפרק הזה יסתיים? המחשבה שכשאנחנו פוגשים כל אדם, להציב סימן שאלה. להציב, לא לקחת כל אדם לפי הסטריאוטיפ, לפי הלבוש, לפי הקטלוג הפוליטי או שום דבר. לא לקחת שום דבר כדבר סגור, אלא להציב סימן שאלה ולחשוב אולי הוא אחרת, אולי אני חושב בצורה, וכל אחד פשוט לדון את כולם לכף זכות ולהיות פתוח, לבוא, לשאול, להקשיב, לבוא בגישה חיובית לכל אדם, ואנחנו נופתע. זאת אומרת, להטיל ספק במה שאני חושבת שאני הכי צודקת בעולם, רגע אחד לנשום ולהגיד, רגע, שנייה, אולי יש פה ספק בדבר שאני מאמינה בו. ניר קובי, תודה לך על שיחה שמזכירה לנו באמת שאפשר אחרת. אפשר להחזיק בדעות שונות, להגיע גם מעולמות שונים, ועדיין לבחור בחיבור, בכבוד ובהקשבה, כמו שאתה ציינת קודם. יש שיחות שמסתיימות, ויש שיחות שממשיכות להדהד בלב. אני מאמינה שבכל אדם מסתתר יהלום, אני אוהבת לקרוא לזה הניצוץ האלוהי, ובכל שיחה אפשר לגלות אחד כזה אצל כל אדם. ואני אומרת למאזינים ולעצמנו, אל תשאירו את היהלומים שעלו כאן רק על פס הכל. קחו מהם ניצוץ אחד, תובנה אחת או בחירה אחת, והאירו באמצעותם את הדרך שלכם. כאן הפודקאסט בשביל החיים, ואני לאה ולדמן, מזמינה אתכם גם היום. בואו איתי ונפזר יחד טוב בעולם. תודה רבה. תודה לך, ניר. אהבתם את ההסקט שלנו? רוצים לשמוע עוד? היכנסו עוד היום לספוטיפיי וליוטיוב, חפשו ותיקאסט, ותוכלו להזין לשלל נושאים מרתקים ומגוונים. רק אצלנו, ותיקאסט, הסקטים של ותיקים.